טוב, אז ראינו פה דברים די מדהימים על שילוב של AI ואיך מביאים את זה לפרקטיקה יומיומית בארגונים, ותכף גם יצא לכם ממש להתנסות בזה בתוך הפלייגראונדים השונים. רגע לפני זה, בואו נדבר על בתוך הארבעה האלה ששמנו לעצמנו, של חווינו שלושה מהם עד עכשיו, בואו נדבר על LLM כעזר למידה. LLM כעזר למידה הוא למעשה פריצת דרך חדשנית ש-AI מביא לנו, ותכף נבין למה. אנחנו עוסקים המון, אנחנו באקספרטים, אבל אני בטוח שזה גם כל איש, אשת למידה שנמצאים פה איתנו, עוסקים הרבה מאוד באיזה ערך עסקי אנחנו מביאים, ואיך אנחנו מייצרים אינובציה, ואיך אנחנו עושים את זה באופן מתודולוגי. אנחנו עושים את זה באופן רוחבי על כל מה שאנחנו נוגעים בו. למעשה, כל תחום תוכן שאנחנו נוגעים בו, יש בו את החשיבה העמוקה הזאת, ואנחנו באמת נוגעים בהרבה מאוד תחומי תוכן והרבה מאוד פעילויות. אבל, וזה אבל מאוד מאוד גדול, אנחנו עושים את זה בהמון דרכים מסורתיות. זה קצת מצחיק לי, אולי זה בגלל שאני די זקן, לדבר על e-learning כדרך מסורתית. אבל e-learning זה כבר מסורתי. זה כבר שיטה מסורתית, אנחנו צריכים להבין את זה. אנחנו צריכים להבין שיש סוג למידה חדש, עזר חדש, והוא ה-LLM. אז בואו נפרק את זה, בואו נפרק את זה לשתיים. מה זה LLM ומה זה עזר למידה? כדי לעשות את זה אנחנו צריכים לדבר על מה זה LLMים. LLMים, Large Language Model, אותם חיות נחמדות שיש לנו, שבגדול, רגע, כדי ממש ממש לפשט את זה, ואם יש מהנדסים בקהל, נא לא לראות בי. מדובר בסופו של דבר על מודל סטטיסטי שיודע להשלים לנו מילים. הוא יודע פשוט באופן סטטיסטי מאוד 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 חכם, לנחש מה תהיה המילה הבאה. מזכיר לנו את המקלדת שלנו בטלפון. רק עושה את זה באופן הרבה הרבה יותר מתוחכם. המקלדת שלנו בטלפון עושה את זה על בסיס ניחוש שמסתכלת על המשפט אחורה, בערך, ועל בסיס אוצר מילים שהיא מחזיקה, שהם המילים הנפוצות שאנשים מקלידים בטלפון. המודלים שאנחנו מכירים עושים את זה על בסיס ביליונים של פרמטרים. ביליונים. המודלים מהשורה הראשונה שכולנו חברים שלהם וחברים מאוד טובים שלהם, ChatGPT, Gemini, קלוד, שזה מגניב שנתנו למודל שפה, שם של ארס, ולמה, אולי חלקכם מכירים את זה יותר, חלקכם פחות, אבל למה היא המודל של גוגל, של מטא, סליחה, הם מודלים שנמצאים בין ה-7 ל-8 ביליון. הם קצת מתחילים לעלות מעבר לזה. יש בו מודלים כמו פלקון ודומיהם שמגיעים ל-16 ביליון, ופלום שמגיע ל-160 ביליון פרמטרים. זאת אומרת שכדי לחשב את המילה הבאה, בלום לוקח 160 פרמטרים לפני שהוא אומר, לדעתי זו המילה הבאה. והוא עושה את זה ברנטיים, בזמן הרצה. בלום אגב זה מודל שהתחיל כאופן סורס, והיום הוא כבר לא, הוא עוד לא קומרשלי רדי, אבל הדגמות שלו מראות איך הוא כותב ספר שלם בפרומפט. הם נותנים לו פרומפט והוא מוציא ספר. אז הדברים שנמצאים לנו היום בכיס, מגיעים כבר לרמה מאוד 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 יפה. אבל רגע, כדי להשתמש ב-LLM כעזר למידה, אנחנו צריכים שנייה להבין איך זה עובד. אז זה עובד על בסיס זה שמאמנים המון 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 מידע. לוקחים הרבה מאוד מידע. יש שיגידו את כל האינטרנט, זה לא באמת כל האינטרנט, זה כל האינטרנט הזמין, מה שעולה לנו בסרצ' בגוגל. למעשה מפרקים את זה למה שאנחנו קוראים לו היום טוקנים. מפרקים את זה לכל מיני רכיבים, שלוקחים את המילה ויכולים לפרק אותה למספר רכיבים שמזהים את הדפוס של איך הם באים אחד ליד השני. את זה מקודדים, ואז מייצרים רשת הקשרים מאוד רחבה. את כל טוקן כזה מחברים אותו, למה הוא קשור? אז אם יש לי טוקן שהוא כלב, אז הוא קשור לארבע רגליים, והוא קשור לפרווה, והוא קשור לחיית מחמד, והוא קשור לברידים שונים של כלב, והוא קשור לזרוק לו כדור, והוא קשור להרבה מאוד דברים. וכל קשר כזה גם מקבל הסתברות סטטיסטית. מה ההסתברות? שכלב יבוא עם זרוק לו כדור מיד אחריו. את הדבר הזה מקודדים לכדי מה שנקרא המודל, ואת הקידוד שאתם רואים פה, זה מה שאנחנו חווים. אנחנו נותנים פרומפט, הפרומפט הזה שוב גם הוא מפורק לטוקנים, את הטוקנים האלה למעשה מפרקים להקשרים הסטטיסטיים שלהם, ובהקשרים הסטטיסטיים מבצעים איזושהי בדיקה מהי הסטטיסטיקה הטובה ביותר, וזה האוטפוט שאנחנו מקבלים. אז איך אנחנו יכולים להפוך את הדבר הזה לעזר למידה? אז יש כמה דרכים. יש דרך אחת ממש ממש יקרה, היא פחות פה אצלנו למרות שהיא אפשרית, והיא לאמן את המודל עם דאטה. לקחת המון המון דאטה ולהשפיע על הדאטה שהמודל מקבל בהתחלה שלו, באפסטרים, ואני יכול לקחת נגיד את כל הדאטה הארגוני שלי ולאמן את המודל רק על הדאטה הזה.
זה מאוד מאוד יקר, כי זה דורש הרבה מאוד computing power. הדרך השנייה היא להשפיע על המשקולות של הפרמטרים. זאת אומרת, אותם פרמטרים שדבר מסוים מקבל משקולת מסוימת, אני אומר לו, תיקח את הדברים האלה בהסתברות גבוהה יותר. זה מה שנקרא בשפה המקצועית fine-tuning. והדרך השלישית להשפיע היא בתוך הבקשה. כשאני שולח בקשה, איך אני מקבל אותה, זה מה שנקרא agentים. למעשה זה דרך מתקדמת של prompt engineering. צריך להגיד שהדרכים שאנחנו רואים בתוך עולמות הלמידה משלבים את agentים עם fine-tuning, את הדרך השנייה והשלישית. והבנו רגע מה זה LLM, בואו נבין רגע איך זה בא לידי ביטוי כעזר למידה. כעזר למידה, זה למעשה יכול לעשות את כל אחד מהדברים שאנחנו רואים על הלוח, ואנחנו נחלק אותם לשני קטגוריות. הקטגוריה הראשונה מדברת על המקומות שבהם ה-LLM הופך להיות המורה, הוא הופך להיות המדריך, הוא יעביר את התוכן, לא אני, לא ינאי שעומד מולכם היום, או כל אחד מהאנשים. אתם תלכו ל-LLM והוא ילמד אתכם. הוא יכול לעשות את זה כקורסים שלמים, הוא יכול לעשות את זה כשיח, הוא יכול לעשות את זה באלף ואחת דרכים. את זה אנחנו יכולים לראות ואנחנו רואים את זה, אבל למעשה הדרך היותר חדשנית הוא שה-LLM עוזר לנו לאמן על התוכן. למה זו הדרך היותר חדשנית? כי אם תחשבו על זה היום, איך אנחנו באמת מאמנים על תוכן? אין לנו מענה אמיתי לאיך שאנחנו מאמנים על תוכן. זה לא באמת קיים. אנחנו שואלים שאלות אמריקאיות, אבל זה לא באמת לאמן על מיומנויות מחירה. אנחנו נותנים סניפט של קוד שיבדקו בו מה הטעות, אבל זה לא באמת לבדוק האם אני באמת מקודד. ופה הפוטנציאל האמיתי. אנחנו יכולים לראות את זה גם בדוגמאות שכבר אנחנו מביאים בתעשייה, ואתם יכולים לראות פה דוגמה של צ'טבוט מאמן אנשים על אנגלית. ממש שואל אותם את השאלות הרלוונטיות, יש פה speech to speech, הבן אדם פה כרגע מדבר, והוא עוד שנייה יקבל משוב מלא מהבוט. אתם רוצים לראות את הדוגמה הזאת, תגיעו לתחרות, היא מתמודדת שם בערוץ ה-AI. אוקיי? הנה המשוב שהבוט נתן לו, והיה פה שיח עם הבוט. זו דוגמה אחת. אבל דוגמאות נוספות, ואתם תראו את זה יחד איתי, כשאתם תבואו לפלייגראונד שלי, וכולכם תבואו לפלייגראונד שלי, כי אתם ממש ממש רוצים לראות את זה, זה יכול רגע לקחת LLM, ולייצר ממנו מאמן ממש רגעי. אנחנו נשתמש בפליירוק של AWS כדוגמה, אבל אתם תראו איך אתם יכולים לקחת, לדוגמה, אימון של מחירה, על מוצר ספציפי, בתוך תחום תוכן ספציפי, בתוך ארגון ספציפי, ולייצר ממנו עכשיו צ'טבוט שמאמן את איש המחירות שלכם. אלה הדוגמאות שזה כבר הפך להיות עזר למידה. תזכרו, תבואו אליי, תראו איך זה נראה.